שלום לכם. קריאה שלישית בצוות שלנו היום, חבר הכנסת מאיר כהן מיש עתיד, חברת הכנסת נורית קורן מהליכוד, ברוכה הבאה. אריה אלדד, לשעבר חבר כנסת, רדיו 103 ותמיד פרופסור, ואורי זקי, נשיא ועידת מרץ. ואנחנו עם הקריאה הראשונה. נחצה כאן קו אדום, חמור ומסוכן בדמוקרטיה הישראלית. ממשלת ישראל היא היחידה שמקובעת מהו אירוע ממלכתי ומהו אירוע שאינו ממלכתי. אני חושבת שהנשיאה, שאני מכירה אותו באופן אישי, והיא לא רצתה להכניס את הרשות השופטת למהלך פוליטי, עשתה את זה בהפוך על הפוך. כי כרגע יש ציבור רחב מאוד שחושב שהרשות השופטת בעצם מתנכלת או מדירה את רגליה בגלל סיבות פוליטיות. חברת הכנסת קורן, זה באמת היה אירוע ממלכתי. אירוע, בסדר, רוצים לחגוג 50 שנה לששת הימים, התיישבות, יהודה ושומרון, גוש עציון, הכל, זה ממלכתי? כן, זה אירוע ממלכתי שנקבע על ידי ממשלה. הממשלה היא זו שקובעת מה אירוע ממלכתי ומה לא, ולא בית המשפט העליון. לצערי הרב, יש כאן כמה שאלות. יש שאלה ראשונה, הם אישרו הגעה, אמרו שהכל בסדר, מה גרם לנשיאה נאור, פתאום לשנות את ההחלטה. את מדברת רק על הנשיאה נאור, אבל גם עכשיו, האופוזיציה ברובה לא הייתה. וגם אתם מהליכוד ברובכם לא הייתם. רגע, בוא נגיד ככה. אני השארתי הגעה ועשיתי הכל כדי להגיע. פשוט הייתי ברעיון במקום אחר, בהרצליה, ועד שהייתי מגיעה זה היה מסתיים. אז זה חלק מהעניין. ובאירוע ממלכתי מגיעים, יש כללי טקס, מי מגיע? מגיע נשיא, ראש ממשלה ויושב ראש הכנסת. ומי שנואם זה הנשיא וראש ממשלה. ויש כאן כללים ברורים, מי צריך להגיע, יש בכל טקס כזה גם ייצוג לבית משפט עליון. מסכים, מאיר לא, כהן? לא, לצערי הגדול, באמת זה טקס, זה א', זה זילות של ההתיישבות. אני חושב שמן הראוי היה לזמין את האופוזיציה, וכן לתת אפשרות לכולם לדבר, ולא להפוך את זה לאירוע פוליטי, כולם יודעים, כולל אנשי הליכוד שהיו שם. שזה אירוע. לכם דווקא היה נציג אחד, חיים ילין. היו שני נציגים, גם אלי מלכה. אלי מלכה שהוא לא חבר כנסת. מה זה משנה? גם אלי מלכה מהגולן וגם חיים ילין. אנחנו לא חלילה הכרמנו את זה. אבל לבוא ולהגיד על אירוע שהוא הצגה פוליטית של הליכוד, לבוא ולהגיד. ממש לא, ממש לא. ויתרה מכך, ומה שיוצא, שיש הסתערות חסרת תקדים, אנחנו רואים בזמן האחרון שהכל מותר כנגד בית המשפט. הכל מותר כנגד השופטים. תמיד אתם פועלים ואומרים את זה, זה לא נכון. אז חבל מאוד, חבל מאוד שזה כך. זה היה אירוע פוליטי פר-אקסלנס. רק לא חושב שנחצה פה קו אדום? אתה לא חושב שנחצה פה קו אדום? שבית משפט העליון מחליט שהוא לא בא אחרי העתירה של מרץ? לקחתם סיפור יפה של התיישבות, ובמקום לשים סביב ההתיישבות קונצנזוס ולהזמין את כולם, הפכתם את זה לחגיגה של מירי רגב ושוב. זה אסור לעשות, חבל מאוד. פרופסור אלדד, אתה לא צריך להעיד על עצמך מה אתה חושב על ההתיישבות, אבל זה הטקס? זה מה שצריך לעשות? הייתי מעדיף שיהיה טקס מכובד הרבה יותר, אבל מי שהפך אותו לאירוע פוליטי ושיחק לידיו של נתניהו, הייתה האופוזיציה ונשיאת בית המשפט העליון, כי הם הפכו אותו להיות מגן ההתיישבות בשעה שהוא לא בונה כלום. וזה מה שחרה לי, כלומר, אם הייתה שם האופוזיציה של המחנה הציוני, שהייתה מתיחה בפניו שאנחנו בנינו יותר ממה שאתה בונה, אז יכול להיות שהיה שם מחלוקת, אבל זה היה אמת, ופה לא הייתה אמת. אורי זקי, אולי לשיטתך, צודק אריה אלדד, אז עושים תקסים, אבל לגופו של עניין, כמה שעות לפני הטקס, ראשי ההתיישבות נפגשו עם ראש הממשלה, באו אליו בטענות, הוא לא מיישב, הוא לא עושה, אז יש טקס, מה אכפת לך? או, אכפת לי מאוד. קודם כל, למה שאומרת חברת הכנסת קורן, שזה טקס ממלכתי. עכשיו, כל דבר יצמידו את השם ממלכתי. מירי רגב תגיד שיהיה טקס למען נתניהו וזכותו. זאת החלטת ממשלה. אז שיהיה ממשלה. החלטת ממשלה, זו ממשלה. הממשלה נבחרה על ידי הציבור. עושים כנס. הממשלה נבחרה על ידי הציבור. תדעי לסיים לדבר. יעשו כנס למען נתניהו, וכמה הוא מנהיג דגול, יגידו, זה ממלכתי, זה יהיה בהחלטת ממשלה, כי יש לו שם קואליציה חד גונית, וזהו. זה לא טקס ממלכתי. עכשיו, אני מכבד את ההחלטה, קודם כל, של נשיאת בית המשפט העליון וגם של האופוזיציה. אני לא אהבתי כל כך שהביקורת של האופוזיציה הייתה לא שזה כנס שלמעשה חוגג
את ההתאבדות של מדינת ישראל, זה הרי לא יאמן. על זה אופוזיציה צריכה להגיד. לדעתך, לא יש אחרים שחושבים אחרת. אני מאוד מקווה שגם מפלגת העבודה מבינה שפה מדובר בהתאבדות קולקטיבית של מדינת ישראל, ולא בגלל שהטקס הוא פרטאץ'. לגבי בית המשפט העליון, אגב, צריך להזכיר שבבית המשפט העליון יושב שופט בית משפט העליון, שהוא תושב ההתנחלויות, שהן מחוץ לגבולה הריבוני של מדינת ישראל. כמו שלא יושבים שופטים מניו יורק. אז רגע, אז לא לבחור בו בכלל לבית משפט העליון? לא יושבים שופטים מניו יורק, גם לא צריכים לשבת בית המשפט העליון. בית המשפט העליון הרבה יותר נותן לגיטימציה להתיישבות, מאשר בזה שהוא מדיר את רגליו מאיזה טקס. ראיתי על פניו של אריה אלדד שרוצה להגיד משהו. נכון. הערה אחת לגבי בית המשפט העליון, זה באמת בלתי נסבל ששופטים יחליטו לאיזה טקס ממלכתי הם הולכים ואיזה לא. הייתה שופטת בבית המשפט העליון. בהערכה שזה טקס ממלכתי, יש ויכוח. מה זה בהנחה? הייתה החלטת ממשלה, חברים, זו החלטה. החלטת ממשלה זה היה. הממשלה הימנית, ממשלה שנבחרה. ממשלה שנבחרה. תנו לאריה אלדד להשלים. אל תתבלבלו. טקס ממלכתי נקבע על פי החלטת ממשלה. ממשלה, נכון. קובע החוק, קובע תקנון. מה אתה רוצה לסדר? לשנות סדרי עולם? אז בוא לא נמציא חוקים. אני במקום נאור, הייתי שולח לשם את נשיא בית המשפט המחוזי, אריאל או משהו כזה. מה זה משנה את מי? מה זה משנה את מי? היא הייתה צריכה להביא נציגות. הבעיה שבכלל יש שם שופטים במקום הזה. זו הבעיה האמיתית. לא לבוא, לא לבוא לאיזה טקס. השופטת עדנה ארבל עמדה להגיש כתב אישום נגד אריאל שרון. מה היינו אומרים אם היא הייתה מחרימה את טקס האשכבה או את טקס הזיכרון שלו? לא יכול להיות, באמת. לא יכול להיות שכל שופט יחליט למה הוא לא יכול להיות. עוד שאלה, מיד, עוד שאלה אחת בקיצור. במעבר חד, לטקס מיד, מיד. אני מקומם, כי אני לא מצפה מהחבר אלדד. שיצטרף לעליהום הזה על בית המשפט. אבל עוד פעם, כל דבר עליהום, הייתה פה החלטה. אפשר, אבל אתה לא צריך, אפשר. הם ירו לעצמם ברגל. כן, נכון, הם לא חושבים. אני חושב שההחלטה מאוד אמיצה. תודה. ממש לא הנקתה עמדה פוליטית. תודה רבה. שהמציאות מוריתה שזה לא אירוע ממלכתי. רגע, רגע. איך את מסבירה את המחזה? זו הייתה הצגה. אני רוצה לומר, מאיר, אני שואלת אותך שאלה. עכשיו, שנה הבאה יהיה טקס בירושלים, ירושלים המובחרת. גם פה הביאה החלטת ממשלה, טקס, טקס, רק סליחה, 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 להעביר אותו לטדי. יש כללי טקס, יש כללי טקס, אני שואלת. אני רוצה להספיק עוד עניין. גם בכללי הטקס לא עמדו. תודה. בית משפט מורית קורן בירושלים. מורית קורן, אני רוצה לשאול אותה. בכללי טקס יושב ראש אופוזיציה צריך לדבר. את אומרת, ממשלה מחליטה על טקס ממלכתי. נכון. האם תקין בעינייך, האם תקין בעינייך שלא היה נציג של הממשלה בטקס הזיכרון לחללי מלחמת יום הכיפורים בהר הרצל. אוקיי, אז אני הייתי סגנית יושב ראש הכנסת שנה, בשנה הראשונה לכהונתי בכנסת. גם אתמול היה סגן יושב ראש הכנסת. רגע, נכון. אז בואו, יש כללי טקס, יש כללי טקס ברורים, ברורים. אז מה? מי מגיע, רגע, רגע, שנייה. זה כל פעם עולה עוד פעם ואנחנו לא עושים מעשה. כל פעם יש כללי טקס ברורים, מי שצריך להיות שם זה ראש הממשלה, נשיא ויושב ראש הכנסת. אנחנו חברי הכנסת והשרים לא מוזמנים. אני רוצה לומר לך שאם אני הייתי מקבלת הזמנה, אני הייתי שם. אני הייתי שם. אין לי טענה אלייך, למה לא היה נציג של הממשלה? גם השרים, אבל זה בדיוק העניין, שצריך, יש כללי טקס וזה כללי הטקס. עכשיו, ראש הממשלה יכול להיעדר, יולי גם נעדר כי היה סגן שלו. אבל לא היה מישהו אחר. ראש הממשלה טעה שזה תקלה, והוא התנצל. לא, אני לא מסתבכת, אלה הכללים. ראש הממשלה התנצל, ואני רוצה לומר לך שזה חשוב שיהיה גם נציגות של הכנסת, ודיברנו על זה, היה במליאה גם סיפור על זה. אבל אנחנו לא מדברים על הממשלה צריכה להיות שם, וגם הכנסת. לכן צריך לנהוג עכשיו, יכול להיות שאני אניח הצעת חוק בנושא הזה, שהגיע, שגם אנחנו, לפי כללי הטקס, גם אנחנו נשתתף. כי זה מה שחשוב. למה משפט? מילה. ביזיון. אני מצטרף לחברי. אז עם המילה ביזיון, אנחנו רצים לקריאה השנייה. של משנים למנכ״ל תשתנה היום למשרת אמון. זה צעד חשוב לחיזוק היכולת של המנכ״ל לשלוט במשרד, וגם צעד מאוזן, כי כל שאר המשרות נשמרות במכרזים או בוועדות איתור. במקום לבוא ולומר, אוקיי, בואו נתקן את זה, יוצרים תהליך שבעצם מקלקל, והכל על מנת לעשות את הדבר הבסיסי שהפוליטיקאים האלה יודעים לעשות יותר טוב מכל דבר אחר, וזה מינויים פוליטיים וג'ובים.
מאיר כהן, בינתיים זה לא התקדם, אבל ראש הממשלה רוצה הרבה יותר מאשר מינוי פוליטי של משנה למנכ״ל, אלא עוד כמה מינויים. אני חושב שההתנגדות של ראש הממשלה הייתה בעיקר מטעם אגו. אני אגוף ואני אבוא ליעשה עוד משהו. תראה, זה אחד, אני הייתי שר בממשלה. לשר יש מנכ״ל. שר הרווחה. כן, לשר יש מנכ״ל. ויש מטה. והוא מינוי פוליטי. והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה אמון. בכדי לקדם את האג'נדה שלו. הסיפור הזה הוא סיפור, תסלח לי, סיפור מסריח. אנחנו לא צריכים למנות מינויים פוליטיים. יש מנכ״ל, יש מטה, יש שר, לשר יש חמישה יועצים, תקדם את האג'נדה שלך. זה דבר פסול וחבל שהוא עלה לחיים שלנו. זה היום ונורא. זה חוק היום ונורא שצריך לדחות אותו. ואני מאוד מקווה שראש הממשלה לא יקדם אותו, גם אם זה מטעמי אגו, טוב הוא יעשה, שלא יקדם את זה. נורית קורן, לפני יותר מ-20 שנה, אחת מהקודמות שלך בליכוד, חברת כנסת ושרה לימור לבנת, שעלה במרכז הליכוד, רוצים ג'ובים, וכולם אמרו כן. אז יכול להיות שזה המצב גם עכשיו. אז תקשיבו, זה לא חוק הג'ובים, זה ממש לא ככה. אתם סתם נתתם כותרת, וזה ממש לא מתאים לדבר הזה. בסך הכל מדובר כאן להביא משנה למנכ״ל. ויש משנה למנכ״ל. אבל יש כבר, יש. אבל יש כבר מנכ״ל. נכון, יש פה, יש, תראו, בכל המשרדים יש משנה למנכ״ל. מה שהחוק הזה בא להגיד, יש. לא ממונה פוליטי. רגע, אבל רק שנייה, תן לי לדבר. מאיר, נתתי לך לדבר, לא נכנסתי לדברים שלך. כן, תן לי לדבר. העניין הוא כזה, שאנחנו מדברים על משנה למנכ״ל. המשנה למנכ״ל, בדרך כלל, הוא מגיע על ידי ועדת איתור. מה שרוצים כאן, שיהיה משרת אמון למנכ״ל, וזאת על ידי כך שזה תפקיד ניהולי, שהוא בעצם יעזור לבצע את מדיניות השר. לא ג'ובים, לא שום דבר, והכל יעשה על פי חוק הדברים האלה. עכשיו, אני אומרת שראש הממשלה רוצה ללכת יותר רחוק, בסדר גמור, אנחנו רוצים את המשילות, אנחנו רוצים את המשילות, ואתם יודעים מה? גם עכשיו, מי שבעצם במשרדים תוקע תמיד את הזה, זה הפקידות. ואני חושבת שאם אנחנו עכשיו, אנחנו עכשיו חושבים, אנחנו חושבים, לא נכון, לא צריך את זה, זה מיותר, זה עולה 40 מיליון שקלים. אני ישבתי בלשכה של שר, יש עוד משתתפים בדיון, תודה. וראיתי איך הפקידות מונעת ממנו לעבוד. תראי, אנחנו מדברים כאילו בסיטואציה שבה מדינת ישראל, המינויים הפוליטיים שלה מתנהלת כמו שצריך. מה, אני יודע, לא? תראה, שלמה פילבר יושב היום במעצר בית, הוא אסור, מנוע מלהגיע למשרד, הוא מינוי פוליטי של, מינוי, משרת אמון, סליחה, של ראש הממשלה. תודה רבה שתיקנת את עצמך. לתפקידו כשר התקשורת. במעץ, מה השם היום של מעץ, הם שינו את השם. נתיבי ישראל. כן, נתיבי ישראל, היה שם פרשה ששם אנשים, כל הזמן פרשות חדשות, שכולן נובעות, מאותם מינויים פוליטיים. עכשיו, השרה שקד, ואולי לא יודע מה יש לו עוד בראש של נתניהו, רוצה שגם היועצים המשפטיים, שומרי הסף האחרונים, בכל משרד ממשלתי, גם הם יהיו מינויים פוליטיים, משרות אמון. אנחנו מדברים משרות אמון. אנחנו כאילו בספירה אחרת, בספירה שפה הכל הולך... כן, אבל זה אמון באנשים שיש לך איזה... נכון, כי אתה רוצה לקדם את המדיניות שלך. הממשלה הזאת מסובכת בפלילים, בשתי קדנציות, והם רוצים להעמיק את הדבר הזה. אל תשכחו שבארצות הברית הולכים כמעט 4,500 אנשים, כשהשלטון מתחלף. אנחנו חלק מהדברים, ככה צריך לשלוט. עוד לא פסק פסוקו, אריה. אורי הזכיר משרות אמון שנחקרות, והיו גם כאלה שישבו בכלא, לדעתי היו רבים מהם שישבו בכלא, למרות שלא היו משרות אמון, משרות אמון או משרות פוליטיות, אלא הרבה, עשרות, אולי מאות פקידים שלקחו שוחד. לא שר ידלין, סליחה. היה שם... פקידים שלקחו שוחד. אשר ידלין. אבל לא זה העיקר. אשר ידלין לא היה פקיד מדינה. מאיר אמר... זה התקופה שאתם רוצים לחזור עליה, למפאי? נו לי. לא, לא, לא רוצים. ממש לא רוצים. וגם לא נחזור. ממש לא. גם אם פרשת ידי תימן, ממש לא. מאיר אמר... גם מאיר לא. מאיר אמר ששר יכול לעשות מה שהוא רוצה עם המנגנון הקיים. לקדם תזכור, את האג'נדה שלו. לא תזכור מה אמר רבין על הבלייזרים. שבגלל הבלייזרים הוא לא מסוגל ליישם מדיניות. תזכור ש-70% אחוז... הם היו משרות אמון. מי לא, זה לא, היה? לא, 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 יוסי לא, ביילין, לא, לא, אורי לא. סביר, אלא בלייזרים. לא, לא, הבלייזרים היו לפקידים. העוזרים, העוזרים של שמעון פרס. נכון, שכולם היו מינויים של שמעון פרס עצמו. תזכור ש-70% אחוז מהחלטות הממשלה, הממשלות, לאורך
תקופתה של מדינת ישראל לא מתבצעות. לא מתבצעות, מתמסמסות בעיקר על ידי הדרג הפקידותי. תודה. נורית קורן. אני חושב, השורה התחתונה היא שאני חושב שאיילת שקד צודקת, והוורסיה שלה נכונה. אני לא הייתי הולך ומרחיב את זה הרבה יותר לפני שניסינו דרגה אחת פחות ממה שיש. זה מה שרציתי לשאול אותך. זה שראש הממשלה עכשיו מנסה להרחיב את הוורסיה של איילת שקד, לא יכשיל את כל העניין? לשיטתך, את רוצה את זה. זה עלול לא לקרות. בסדר, אני קודם כל חושבת שהמשרות האמון האלה שהמשנה זה הצעת חוק טובה, ויכול להיות שצריך גם להקטין את הזמן שמשמשים היועצים המשפטיים, במקום 6 שנים ל-4 שנים, זה גם יכולה להיות אופציה, כדי שיהיה דם חדש שכל הזמן יתחלף. אבל בפירוש, בדרך כלל, מי שהדרג המקצועי לפעמים לא רוצה לעשות דברים, ובאמת מכשיל מדיניות של שר. ועל מנת שהמשרד באמת יעבוד וייצא לפועל דברים, זה מה שאנחנו צריכים. תחזית אחרונה שלך, מאיר כהן. אני חוזר ואומר, אני מאוד מקווה שהחוק הזה לא ייצא לפועל, אני חוזר ואומר, דווקא בגלל שהייתי שם והייתי ראש עיר, אל תיגעו לא ביועצים משפטיים, אל תיגעו במבקרים, אל תוסיפו מינויים פוליטיים, זה מיותר, יש הוכחה ניצחת, תבדקו את זה בנתונים של ה-OECD, בכל מדינה שבה שולחים יד ומוסיפים עוד אנשים שהם מינויים פוליטיים. אבל האנשים האלה נמצאים במערכת. תודה רבה לכם. אלה שומרי הסף, לא לגעת בהם. אנחנו לקריאה השלישית. קריאה שלישית. הסכם היסטורי. מדובר בהעלאה משמעותית של הכנסה, וההעלאה הזאת תתחיל כבר בינואר, אבל מעבר לזה, זו תוספת של, שתסתכן ב-4.2 מיליארד שקלים. האנשים היו עייפים ומותשים, ולכן הם לא שמו לב לכל התרגילים, לכל התרגילים שעשו לנו בסוף הערב. ולכן אני קמתי והלכתי, ראיתי, זה לא ההסכם שעליו הסכמנו, ולקחת הרגליים ויצאנו. נורית קורן, כולנו שמחנו בשמחתו של ראש הממשלה ושל ארגוני הנכים, והשקנו כוסות לחיים. באמת מאחלים כל טוב, ושהנכים יבואו אל המנוחה ואל הנחלה, כן. אבל מתברר שזה לא המצב. וחלק תראה, מהם לא מקבלים את זה. קודם כל, המאבק שלהם צודק. ובאמת צריך לעלות, ואני באמת הייתי חלק מאלה שיזמו את המפגש עם ראש הממשלה, ולבוא ולנסות לסייע להם גם בהטבות נוספות מלבד העלאת הקצבה. אבל צריך לעלות את הקצבה. ולדעתי, וזאת הבעיה הקשה ביותר, וגם מאיר יודע כאן, הריבוי של הארגונים של הנכים הוא זה שמכשיל, ומקצתם כן הגיעו להסכם, וחלק לא. אבל אסור לנו לשכוח שההסכם הזה הוא הסכם פחות או יותר סביר וטוב, כי מעולם לא היה כזה דבר שיעלו את הקצבה ל-4,000 שקל ויהיה עוד פעימות. וגם שסוף סוף גם העלו עבור הילדים הנכים, שהילדים הנכים היו מוזנחים עד עכשיו, ועכשיו הם כן יקבלו. הם לא היו מוזנחים, אבל גם לא היה, הקצבאות לא היו מספיקות ובעייתיות. אף אחד לא היה מוזנח, העלו את קצבאות. כן, וגם, לא, יש כל מיני דברים שילדים לא קיבלו. אני לא מדברת על מונשמים, אני מדברת על ילדים נכים שהם לא קיבלו. וגם להעלות חוק לרון שאומר בעצם מתי אפשר יהיה לקחת, להוריד להם מהקצבה, שהיא תעלה כבר עכשיו ל-4,300, וזה הישג. אני עברתי שני חוקים שמדברים תודה. על כך שהם יעבדו וילכו לעבודה ולעודד אותם לעבודה. ואם הם לא יקצצו את הקצבה. לא יקצצו את הקצבה, זה ממש חשוב. הדבר הזה חשוב, ולדעתי אני מאוד מקווה שאפילו יעלו את זה יותר. וגם ההצמדה לשכר הממוצע במשק, זה בשורה גדולה. גדולה, כי לפני כן זה לא היה. תודה, מאיר כהן. אני כשר רווחה לשעבר בהחלט מברך על ההסכם הזה. אבל כנראה, אבל לא בטוח שכולם מסכימים. אבל צריך שני דברים, שני סייגים. האחד, מן הראוי היה להוסיף, רצו לעשות זה בחופזה לפני החג, מן הראוי היה לשבת גם עם נכי הפוליו ולשמוע את דעתם ואת החצי, הנכים שהופכים לפנטרים. אני מבין את ריבוי הגופים שם וקשה לעבוד מולם, אבל היה צריך לחכות 24 שעות ולהכניס אותם לתוך ההסכם. הדבר שחורה לי מאוד, זה שפרסו את זה עד ל-2021. אין שום סיבה שבעולם. אני רוצה שכולנו נדע שיש די כסף באוצר. ואם עשיתם את זה... למה? אומרים עכשיו קיצוץ אירופי. נכון, ואם עשיתם את זה,
תיתנו את הכסף לכל היותר בפריסה עד 2018, אל תיגעו. ואני מאוד מבקש לא לגעת במשרדים החברתיים, עליהם לא להכיל את הקיצוצים. אבל מאיר, לא אני רגע, משרד רק הבריאות, סליחה. ולא על משרד הרווחה. מאיר, אם אתה יודע שיש כסף, למה עד עכשיו כשלפיד היה שר לא האוצר? היה כסף, למה זה לא נעשה? איפה כשלפיד היה, הליכוד השאיר 36 מיליארד שקלים בו. עוד מעט נשאל איפה הכסף, אבל נעבור. אם את לא יודעת את זה, תשאלי את שתיים. אריה אלדד, בסוף זה ייגמר בקיצוץ רוחבי, אז נותנים מכאן ולוקחים משם. זה תמיד ככה. זה תמיד ככה, זה עניין של סדרי עדיפויות, וכשיש לחץ ציבורי, אז מזיזים מסעיף אחד לסעיף אחר. אני בלי ספק מצטרף לברכות, אני אף פעם לא הבנתי איך אפשר להתקיים בכלל מהקצבה ברמה שהייתה, ואני גם עכשיו לא בטוח שאני אדע לכלכל נכה עם משהו יקבל עכשיו. מה שמדאיג הוא באמת זה שיש קבוצות נכים שלא מקבלות את העניין, הפנטרים, ואם ירצו את הפנטרים יקומו הריות ואחר כך הפילים. הממשלה בסוף תצטרך עם כל אי הנעימות בדבר לבוא ולהגיד עד כאן בשלב הזה, וגם אם זה יהיה כרוך בתמונות קשות לפנות אותם מהצירים, כי אחרת זה לא ייגמר. כן, אורי. קודם כל אני רוצה להצדיע לארגוני הנכים על הנחישות שלהם. הם הוכיחו שכשנאבקים על משהו צודק, משיגים אותו. הם לא השיגו את כל מה שהם רצו. הצעת החוק המקורית של אילן גילאון דיברה על השוואה לשכר המינימום. זו ההצעה הצודקת והנכונה. בדרך כלל מסור מתן... בסוף הוא חתם על ההסכם. נכון, כי הוא ריאלי. וצריך, וגם רוב ארגוני הנכים הבינו שזה כנראה מה שאפשר להשיג כרגע. אני חושב שצריך לראות איך ממשיכים לשאוף ליעד הזה. ואגב, צריך מתישהו... מגיע לאילן חיבוק גדול. נכון מאוד. נכון, אבל צריך לפנות את החסימות? לגבי החסימות, אני צריך להתייחס... שאלה חשובה, קשה. משטרת ישראל באופן כללי, באופן כללי צריכה לא... אני לא הייתי רוצה לראות משטרה. אני לא הייתי רוצה לראות את זה. אני אומר, מדובר באנשים נכים, מדובר באנשים עם קשיים גדולים מאוד. אני חושב שצריך למצות את כל ה... גם היום לקרוא להם ונרחות. ותמיד יהיה אחד שלא יהיה מרוצה. בכלל, יד רכה זה לא הדבר שידוע בו כל כך. בואו נגיד ככה. תודה רבה לכם. אנחנו לקריאות האישיות. קריאה אישית. אורי זקי, אתה ראשון. דיברנו קודם על הטקס לחללי מלחמת יום הכיפורים. אז הטקס, כבודו במקומו מונח, אבל אני רוצה קצת להסתכל במבט היסטורי על ערב מלחמת יום הכיפורים. שש השנים האלה שבין הניצחון של 67 ו-73, האופוריה, החגיגה הגדולה, העיוורון הגדול, היהירות, הגרסה שאומרת, עדיף לנו לשמור על שארם א-שייח מאשר שלום, אנחנו נמצאים בימים מקבילים היום. הממשלה הזו חוגגת ברוב תפארת, התיישבות. אנחנו במהלך התאבדותי דומה מאוד לאיך שהייתה גולדה ודיין והחברים האלה ב-73. בסופו של דבר זה נגמר במלחמה ארורה, וגם בנפילה שלהם מהשלטון. אורי זקי, תודה רבה לך, ועכשיו אריה אלדד. אני מציע תיקון קל יחסית בחוק יסוד הממשלה. כל ראש ממשלה יקבל בתחילת כל שנה, על פי הלוח העברי, פנקס תלושים של 10 התחייבויות. והוא יהיה רשאי להבטיח רק 10 דברים. ולא יהיה רשאי להבטיח שום דבר נוסף לפני שיוכיח שהוא קיים לפחות אחת מההתחייבויות שלו. נמאס לי לשמוע את ראש הממשלה כל פעם שהוא מבטיח שנבנה בירושלים, נבנה ביהודה ושומרון. האחרון היה נבנה בחברון. הוא הוציא לדעתי יותר מ-10 התחייבויות כאלה. בוא נראה ביצוע ואחר כך תמשיך להבטיח. אחר כך תנפיק פנקס חדש. יקבל עוד. נורית קורן. טוב, אני רוצה לדבר על השדולה שאני הקמתי בכנסת בנושא של תספורת לאזרחים ולא רק לטייקונים. וזה נושא מאוד מאוד כאוב. אני כעורכת דין נתקלתי בהרבה מאוד אנשים. וגם עכשיו כחברת כנסת, כל הקשיים שאנשים חווים בהוצאה לפועל, ושהבנקים בעצם משדלים אותם לקחת הלוואות ולא בודקים את היכולת החזר שלהם. וזה מאוד מאוד קשה. ואני כאן מסייעת לאנשים שפונים אליי, וכאן אני רוצה לקרוא לבנקים. בואו, תבואו יחד איתי, תשתפו איתי את פעולה, על מנת שאנשים יוכלו לחזור למהלך חיים תקין. לא שאני מבטלת שלא צריך להחזיר חובות,
צריך להחזיר חובות, אבל צריך לאפשר לאנשים גם לקבל הלוואות ולחיות לפי היכולת שלהם. ואם שידלתם אותם מעבר לזה, תצטרכו לתת את הדין על זה. וזה מה שחשוב. ואני רוצה לציין שדווקא שנה שלמה שאני פועלת, בנק דיסקונט משתף איתי פעולה וממש עושה תספורות ושפו על כך. ובנק הפועלים גם עכשיו התחיל לנהל, אבל הבנקים אחרים צועדים ממש לאט לאט, ואני קוראת להם, גם לבנקים וגם לחברות הסלולר, בואו תעזרו לאזרחים לחזור חזרה לחיים תקינים ולסיים את החוב, כי מהלך של פשיטת רגל הוא קשה יותר, ואחר כך הם לא יכולים לנהל מהלך חיים תקין. חברת הכנסת ברוך. תודה. תודה רבה לך. מאיר כהן. אני רוצה לבקש סליחה. סליחה על כך שאנחנו הפכנו להיות לחברה גזענית. על כך שאנחנו גם מתקרנפים ורואים ביטויים של גזענות, כמו שראינו באוטובוס בבאר שבע, לאותה אישה שאני מכיר אישית, שהיא חברת, מדימונה, חברת קהילת העבריים, חברה בקהילה נהדרת, שקשרה את גורלה איתנו, אנשים שהם חלק מהיישוב, חלק מהחברה הישראלית, וראיתי בבושת פנים איך אוטובוס שלם, יושב ושותק להוציא אדם אחד שצועק לבושה. אני חושב על זה שהפכנו להיות לחברה של קרנפים שרואים תופעות כאלה ולא יודעים לקום ולזעוק, על זה אני מבקש סליחה. כן, ואני מצטרפת לסליחה שלך, ואנחנו צריכים לפעול לחברה ערכית ושוויונית בנושא הזה. תודה. אסור לתת לזה שום ביטוי. כן, תודה רבה לך, וגם על זה, כמו לחברת הכנסת נורית קורן, אני אצטרף לאורי זקי, חזק וברוך. תודה רבה. והקריאה האישית שלי לכבוד החגים, אני תמיד שואל את עצמי, איך על פי כל מדדי העושר ישראל נמצאת בצמרת הטבלה? בואו לא נשקר את עצמנו, הרי יש לנו כמה בעיות ועל חלק מהם דיברנו. ומצאתי פתרון. הפתרון הוא שאנחנו מסתכלים על העולם ואומרים, אצלנו גן עדן, תסתכלו על העולם, העולם כמרקחה, מלאס וגאס ועד קטלוניה, מצפון קוריאה ועד קורדיסטן, ועוד לא דיברנו על אפריקה, נמקה ברעה ועוד כמה מקומות. אז בסופו של דבר, הצרות שלנו נראות לנו קצת קטנות יותר, ואנחנו קצת מאושרים, לא רק לכבוד החגים ושתיית לחיים לכבוד החגים, אלא בכלל מסתכלים על העולם ואומרים, העולם כמרקחה, ואנחנו לבטח נשב. אז זה בסדר, אבל שלא נשתקר מזה יותר מדי. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום וחג שמח לכם. חג שמח.